שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי. בן אדם שואל, הוא מרגיש שהחיים שלו משעממים, הוא מרגיש שהוא רוצה לעשות שינוי בחיים. השאלה היא, זה איזה שינוי מומלץ לעשות בחיים כדי שהחיים יפסיקו לשעמם? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. אני בעד שבן אדם כל רגע ורגע יחווה מציאות חדשה, בעד ריגוש אינסופי שבכל רגע ורגע תתרגש מחדש. עכשיו השאלה נשאלת, זה אוקיי, עד רבה, מה בן אדם יכול לעשות כדי שבכל רגע ורגע כל המציאות כולה תראה לו חדשה? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שהחוויה של האדם, מה שהאדם מחפש כל החיים שלו להשיג, זה עוד חוויות, עוד ריגושים. בן אדם שממש טוב לו בחיים, אז הוא אומר, אפילו המלך אומר, אני רוצה להרגיש כאילו אני אדם עני. אז הוא הולך ומתחפש לאדם עני כדי להבין מה פשוטי העם חושבים. בן אדם שממש טוב לו, אז הוא אומר, אני רוצה לדעת איך זה להרגיש רע. בן אדם אפילו הולך, נגיד, לדוגמה, ללונה פארק, הולך לדברים מפחידים כדי לחוש איך זה לחוות פחד. אנשים מחפשים לחוות עוד חוויות. ועכשיו השאלה זה מה עושים כדי לחוות עוד חוויות. איך בן אדם יכול בכל פעם להתרגש מחדש? התשובה פשוטה. החוויה של האדם מהחיים היא תוצאה והיא נובעת באופן ישיר מתפיסת האדם את המציאות. זאת אומרת, האדם מבין את המציאות בצורה כלשהי, וההבנה של האדם את המציאות היא זו שאחראית למה האדם מרגיש במציאות. זאת אומרת, לא משנה מה האדם קורא לו, משנה מה הוא מרגיש במה שקורה לו, ובמה תלוי מה אתה מרגיש, במה שאתה מבין. אם אתה מבין שדבר כלשהו הוא טוב, לדוגמה, נגיד שבן אדם הולך על גחלים, הוא ירגיש רע. אבל אם הסבירו לו שאם הוא הולך על גחלים, זה דבר מאוד טוב. אז עכשיו שהוא הולך על הגחלים, הוא אותו ללכת על הגחלים, הוא יחווה אחרת. בן אדם, לדוגמה, יכול לחוות כאב כדבר טוב. למה? אם הוא מבין שיש ערך בכאב הזה. מה שאני בעצם בא לומר, שמי שרוצה לעשות שינוי בחיים, צריך לעשות שינוי פנימי. מה זאת אומרת שינוי פנימי? שינוי בתפיסת המציאות. אם תצליח להבין את המציאות בצורה חדשה, אתה תחווה את כל המציאות כולה בצורה חדשה. זאת אומרת, אני אומר, במקום לחפש עוד ריגוש בחיים, במקום לחפש עוד סוג של רגש, עוד סוג של הנאה, במקום זה, תנסה את כל החיים שלך לשנות. תנסה לשנות משהו בתוכך, שנסה לשנות לך את כל החיים. האדם צריך לחפש ולמצוא בתוך עצמו, מה אני יכול לשנות בתפיסת החיים שלי, כדי שכל החיים שלי יהיו חדשים. זאת אומרת, כדי שהכוס הקפה של הבוקר הוא עצמו יהיה חדש. למה לך להתפשר ולחפש רק משהו קטן? מה בן אדם עושה שמשנה לו בחיים? הוא הולך ועושה איזה חוג, הולך וקורא איזה ספר, הולך ועושה איזה סדנה. אבל למה לך להתפשר ש-99% מהיום שלך אתה תמשיך לחיות כמו אבן, בלי שום התחדשות, ורק איזה אחוז קטן של במשך היום תחווה התחדשות? למה? לך על כל הקופה, תגיד, אני רוצה שכל החיים שלי יהיו חדשים, אני רוצה שאפילו שאני חולם חלומות בלילה, שגם זה יהיה חדש. כל פעם לחוות את הכל בצורה חדשה, לא רוצה לעשות שום דבר פעמיים, רוצה תמיד אחד חדש. תמיד אני רוצה התחדשות, תמיד אני רוצה לעלות מדרגה לדרגה, תמיד אני רוצה משהו חדש. לך על כל הקופה, ואדם שואל, טוב, אבל איך אני יכול באמת להשיג את הכל? איך אני באמת יכול את הכל? והתשובה זה על ידי שאדם משנה תפיסת המציאות שלו. אם תצליח לשנות את תפיסת המציאות שלך, וזה לא משנה אם תשנה אותה לטוב, או תשנה אותה לרע, או תשנה אותה לאמת, או תשנה אותה לשקר, זה לא הנקודה כאן. הנקודה כאן זה אם תצליח לשנות משהו בתוכך, בתפיסה שלך את המציאות, ממילא כל החוויות שלך במציאות ישתנו. אז אדם אומר, ומה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל, פשוט תשאל את עצמך, מה אני יכול לחשוב על המציאות בצורה אחרת? עד עכשיו אני חושב שהמציאות טובה, יאללה, בוא נחשוב שירה, נראה איך זה מרגיש. עד עכשיו אני חושב שהמציאות רע, בוא נחשוב שהיא טובה, נראה איך זה מרגיש. בוא תנסה כל פעם לשנות את המציאות. עכשיו, בן אדם שואל, טוב, ואיך אני בכל זאת יכול להגיע לזה שכל פעם זה יתחדש? איך אני בכל פעם יכול לשנות תפיסת המציאות שלי? הרי תפיסת המציאות היא סוף, הרי הכמות האפשרויות לחשוב היא סופית. זאת אומרת, אני יכול פעם אחת להחליט שאני חושב רק חיובי, פעם אחת אני יכול להחליט שאני חושב רק שלילי, אבל בסוף יש סוף לכמות היכולות לשנות את התפיסה. והדבר הזה הוא נכון ולא נכון. זאת אומרת, יש פה הרבה היבטים. קודם כל, לגבי הנושא, נגיד, של חשיבה חיובית, בן אדם אומר, אוקיי, מעכשיו אני אנסה לחשוב רק חיובי. בסדר גמור, אבל אתה צריך לנסות פעם אחת לפחות בחיים שלך,
לחשוב משהו אחד עד הסוף. זאת אומרת, אם החלטת שאתה חושב חיובי, תחשוב חיובי עד הסוף, עד הדבר האחרון. ואם בא לך לגוון לחשוב שלילי, תחשוב שלילי עד הסוף, עד הסוף המוחלט. זאת אומרת, אל תגיד אני חושב חיובי, זה משעמם אותי, יאללה בוא נחשוב שלילי, נראה איך זה מרגיש. לא. תחשוב חיובי עד הסוף ואז תראה איך זה מרגיש. תחשוב שלילי עד הסוף ואז תראה איך זה מרגיש. תחשוב שהכל טוב עד הסוף, או תחשוב שהכל רע עד הסוף. העיקר שתחשוב פעם אחת משהו אחד שתחשוב אותו עד הסוף. ובעצם עכשיו אני אענה, קודם כל בעצם צריך לפחות בדבר אחד לחשוב עד הסוף. ועכשיו אני אתן נקודה נוספת. מי שרוצה לחוות התחדשות בכל פעם מחדש, הוא צריך להגיע לשכל האינסופי. מה זאת אומרת שכל אינסופי? שכל אינסופי פירושו תפיסת האחדות של המציאות. ויש בזה הרבה דברים, אבל ננסה להסביר אותם בקצרה. מי שיתבונן על המציאות, בסופו של דבר הוא יבין דבר ויפוכו. זאת אומרת, הוא יבין שמצד אחד יש נפרדות בעולם, ימין ושמאל זה שני מקומות שונים, לפני ואחרי זה שני מקומות שונים, אני ולא אני זה דברים שונים, טוב ורע זה דברים שונים. אף על פי כן, בו זמנית הכל אחד, כי כל המקומות באותו מקום, כל הזמנים באותו מקום, הכל אחד, הטוב ורע אחד, אני ולא אני אחד, הכל אחד. עכשיו, תפיסת המציאות הזאת היא הסוף של כל תפיסות המציאות. זאת אומרת, אם אתה תיקח את סך כל תפיסות המציאות, תחבר אותם, תנסה להבין מה האמת שבכל דבר, ותחבר את הכל, בסוף תבין שהכל אחד. בסוף תבין, וואלה, גם יש נפרדות, גם יש אחדות, וזה בכלל דבר אחד. וכאשר האדם מגיע לדבר הזה, אז בעצם לכאורה אין לו יותר לאיפה להתקדם. למה אין לו יותר לאיפה להתקדם? כי בעצם הבנת כבר את הכל, הבנת את הסוף. עכשיו לאיפה תתקדם? כי אם אתה כבר מכיל בתוכך את סך כל התפיסות האפשריות, אז לאחד אתה עוד יכול להתקדם. אבל אתה יכול להתקדם בעוצמה הרגשית שלך של הבנת האחדות. זאת אומרת, איך התחלנו בעצם בסיפור? התחלנו בסיפור, האדם אומר, אני רוצה לחוות התחדשות. החיים משעממים, אני רוצה לחוות התחדשות. אוקיי, בסדר גמור. פתרון, תשנה בתוכך משהו. מה תשנה? תנסה להבין את המציאות אחרת. תנסה להבין משהו במציאות ששנה את כל תפיסת ההסתכלות שלך על המציאות. אם בן אדם יעשה את זה מספיק זמן, הוא בסוף יגיע לתפיסת האחדות, ובסוף הוא יבין שהכל אחד ממש, ואז הוא כביכול נדפק. למה? כי אתה עכשיו לא יכול יותר להתקדם. אבל אתה יכול להתקדם בעוצמה רגשית של הבנת האחדות. זה כמו ים. כלפי חוץ, המים ממלאים את הים, באותו צורה. זה הכל מלא באותו גובה. אבל בעומקים יש הבדלים. זה כמו נגיד שתי כוסות מים. כוס אחת של ליטר, וכלי שני של שני ליטר. שני מלאים, נגיד זה מלא ליטר וזה מלא שני ליטר, ושני מלאים בשלמות ואף פי כן יש שם לזה. זאת אומרת, יש שלמות קטנה ויש שלמות גדולה. מה שאני בעצם בא להגיד בשורה התחתונה, זה שמי שרוצה לחוות ריגושים בחיים, צריך לשנות את תפיסת החיים שלו. אם אתה במקום, אל תתפשר, אל תתפשר, לא בא לך לחוות שינויים בחיים, תוותר על הרון הזה לגמרי. עזוב, מה אכפת לך? תחיה... מה שקורה קורה, לא אכפת לך, אל תנסה למצוא ריגושים. אבל אם אתה אומר, לא, מה זאת אומרת, החיים משעממים, אני רוצה למצוא ריגושים, אין בעיה, עד הסוף תחפש ריגושים. תביא את עצמך למצב שאתה תחווה את זה שאתה קיים בכל רגע מחדש בצורה חדשה, שאתה תחווה את השמיים בכל רגע בצורה חדשה, שאת היד ימין שלך אתה בכל רגע ורגע תחווה אותה בצורה חדשה. איך? על ידי שתתעמק עד הסוף, שתלך על משהו אחד עד הסוף. אם תלך עד הסוף, אתה בסוף תגיע לתפיסת האחדות, ואז שם זה יימשך אצלך לנצח, כי בכל פעם ופעם זה יתחדש אצלך מחדש. וזה קשור גם לעוד נושאים, כי תפיסת האחדות זה בעצם השורש של ההתהוות של הנפרדות, כי הנפרדות מתהווה מהאחדות. וכשאדם מבין שהנפרדות והאחדות הם אחד, אז הוא בעצם גם כל הזמן חווה מה שהחוויה המתמדת, זה חוויית האחדות והנפרדות שכל הזמן מתחבות אחת בשנייה. ועל ידי שאדם הולך עד הסוף, בסופו של דבר הוא מגיע לריגושים אמיתיים עד הסוף ועד אין סוף. ושיהיה לכולם יום של התרגשות תמידית ואין סופית. תודה.